מערכת החיסון שלנו הרבה פעילה בלילה, ודרך אגב, זה ככה במאמר מוסגר, בשביל זה לא טוב לאכול אוכל כבד לפני השינה. אם אנחנו אוכלים ארוחת ערב, לאכול מוקדם, שיהיה פרק זמן. למה? כי בעצם הקיבה גם לוקחת כוח מהגוף, אנרגיה, ואנחנו רוצים לאפשר בעצם בלילה למערכת החיסון לעבוד, כדי בעצם לרפא אותנו. זה התפקיד של מערכת החיסון, זה לעבור, יש ממש לפי שעות, היא עוברת על כל האיברים בגוף, תדמיינו את זה, ומרפא אותנו, אוקיי? אז למה בעצם בלילה, אם תשימו לב, אז גם בלילה, מי שחולך, החום עולה בלילה פתאום. בלילה, בגלל שהמערכת חיסון עובדת, אז התסמינים בעצם מתחזקים, אוקיי? אז גם שיעול בלילה מתחזק, אוקיי? גם כשאנחנו בעצם נשכבים במיטה, אז הכל עולה, ואז אנחנו משתעלים חזק. ויכול להיות שכל היום יחסית הרגשנו טוב, אבל ברגע שנשכבנו במיטה, הנה זה בא, וקשה לישון, זה קשוח ממש.